היום נלמד איך עושים סופלה. גרם שוקולד מריר, גרם חמאה, ביצים, כוס סוכר, רבע כוס קמח, ספרי שמן. נמשיך לכלים. כוס, מטרפה, סכין, כאן, כוס לסופלה ושלוש קערות, אחת גדולה, אחת בינונית, אחת קטנה. שוברים את השוקולד המריר לקוביות. חותכים את החמאה ומוסיפים לתערובת השוקולד. ועכשיו שמים את זה למיקרוגל לשתי דקות. לוקחים את המרית ושופכים את התערובת שהמסנו לתוך הקערה הגדולה. לוקחים את הביצים ושוברים לקערה. מערבבים את הביצים לחביתה. את התערובת הביצים ומוזגים לתערובת השוקולד ומערבבים מהר. או כוס או חצי כוס סוכר ומוזגים לתערובת השוקולד ומערבבים. לוקחים רבע כוס קמח, שמים לתערובת ומערבבים. עכשיו לוקחים את הריסוס שמן ומרססים, משמנים את התבנית. לוקחים את הרקקן ואנחנו שמים את הסופלה לתבנית שלנו, ועם הרקקן אנחנו מוציאים עם הדפנות. אנחנו חיממנו מראש את התנור ל-180 מעלות. עכשיו נשים את הסופלה ל-15-20 דקות. מוציאים את הסופלה מהתנור אחרי 15 דקות. הסופלה נראה מבחוץ, אבל מבפנים יש מרקם נוזלי טעים מאוד. בתיאבון.